תפתח במשחק, היא תתקוף את השער שבצד ימין, שערו של ברטקוס. יצאנו לדרך. לא בדיוק היה שם, הוא עשה את העברה שלו מרמת השרון לשם וחזר לכאן. בוא נראה עכשיו את ברד, מניע את הכדור שלו ימינה. כדור טוב, ושער ראשון! ו-1-0 לבית ירושלים, וזהו אלי מוחמד, כבר בדקה השנייה של המשחק. שכל כך אופייני לו, אבל זה תראה, אני לא יודע, אלי אבל מוחמד פותח את הכדור הראשון לברד, ותראה איזה הגבהה גדולה של קונסטנטין בנגיעה. בלי לעצור בכלל. בהתגנבות נהדרת של מוחמד, הוא נותן את הכדור ונכנס פנימה, פשוט נהדר. זאת אחת הסיבות שהזיזו אותו קצת יותר קדימה. העובדה שהוא יודע להיכנס לרחבה בצורה חכמה ונכונה. הוא מתגנב לו כאן מאחורי כולם. הנוגח מצוין, לפינה רחוקה. שער יפה של ביתר. שער חשוב מאוד לביתר כדי לפתוח את המשחק הזה עם הרבה ביטחון והמשכיות. הכדור הזה מיועד עכשיו לאנסה. מצליח להגיע אליו, נותן אותו כדור יפה, הנה הזדמנות עכשיו. הביתה הזו חלשה וזה יכול להיכנס, וזה כמעט נכנס. הנה עכשיו תמיר עדי עם הכדור לביתר ירושלים, יכול גם לבעוט לשער, נכנס עם זה פנימה, איזו כניסה, אם הוא היה בועט שבריר של שנייה קודם. הוא עשה פה הטעיה גדולה, הוא עשה כאן כאילו בועט כאן, ונכנס לתוך הרחבה, ואז שנייה אחת מיותרת. אורן ביטון הוא השחקן שבועט ברגל שמאל בביתר. זה כדור יפה מאוד. הקשתה טובה מאוד של ביטון. וואו, טרור זהבי, הקפאה נהדרת של ביטון. ושוב, תראה, הוא מקדים שם את אחד משחקני ההגנה. שקר מכניס את המסירה יפה. ואיזו מכה טובה מאוד כאן. תורה. של תורה. אבל הכדור נשאר של קריית שמונה, וכבר אצל אנסה. איזו הטעיה נהדרת של אנסה. ברגל שמאל, כדור טוב! וואו, נחמיאס! איזו הזדמנות נהדרת לבלם. כדור נהדר, תראה איזו הוצאת חוץ חכמה של מורגן. הוא כבר שלח אותו להתקפה בהוצאת חוץ. כאן הפעולה, פעמיים הוא מסובב את קונסטנטין, הגבהה טובה, לוסיו לא מגיע. נחמיאס, יש לו משחק ראש מצוין. צריך לעשות. בינתיים ביתר פתחה די בהתאבות. המחצית השתנתה כי ביתר יצא טוב והיא שולטת במשחק לגמרי. הנה ורד עם הכדור כעת. מצליח להכניס אותו יפה מאוד, ושער! זהו ירדן שואה שמעלה את ביתר ל-2-0. 4 דקות במחצית השנייה. שער, שער גדול יורם, לא רק שער. ותראה את שואה באיזו אומנות הוא הופך את זה לשער. הנה הכדור של ורד, תראה את שואה. הופ! זורק את שני הבלמים ביחד, הולך שמאלה. לא מתפתה לבעוט ברגל שמאל, זה יותר נוח. הוא הולך לימין. הוא זורק את שני הבלמים ביחד, בהטייה. גם את דהן וגם את נחמיאס, ואז הוא משנה את הגוף שלו לזווית נוחה. הנה כאן, עושה הופ עם רגל ימין, רגל ארוכה יש לו, ובאומנות, שם את השני. אני נותן למוחמד. שוב דגני. עולה קדימה יפה מאוד, ושולח כדור שמגיע איכשהו לשואה, והכדור חומק לחוץ. עם הכדור לאלו מחזיר את זה לרחבה. עדיין הרבה כחולים כאן, ואיזה כדור לעמוד. וואו, סקו טורה. הוא גם בישל לו לביתה, תסתכל. כדור נעדף לרועי קהת, כאן הוא ראשון עם הראש, מניח לו את הכדור. ותורם פעולה גדולה בסיבוב, בעט מצוין, רק חוסר מזל מונע מקריית שמונה. אני לא בטוח שזה לא ביטון מרחיק. ביטון מרחיק כעת מחזיר את הכדור למשחק. כעת מחזיר אותו למשחק, והוא גם מחזיר אותו במסירה טובה. וכאן הביתה בסיבוב. ארז פאפיר שורק ומסיים את המשחק. ביתר ירושלים מנצחת שוב בחוץ. הפעם 2-0 את הפועל קריית שמונה.